בדרכי מנתיבות ראיתי הרבה יהודים טובים שעושים את המנגל. מוריי ורבותיי, לעשות מנגל במקום פתוח, וזה לאו דווקא מנגל. מה? מה לעשות? אני אומר, מנגל במקום פתוח, וזה לאו דווקא מנגל, בפרט בימי הקיץ, הקרבים ובאים, בפרט בחוץ, יש המון ברחשים קטנים. רק אני רוצה שנבין, ברחש אחד קטן, זבובון, חרק, שנכנס בתוך המאכל, המאכל כולו נאסר באכילה. באופן שאנחנו נותנים סלטים, ולא משנה איזה סוג סלט, בחוץ, שהוא לא מכוסה, מגיע ברחש וזה נאסר באכילה. ואנחנו לא יכולים לזהות את זה, קשה לזהות את זה. לפעמים יכול להיות שאדם מקפיד בשרים, בדעת, כשרויות הכי גבוהות, הוא השקיע כסף, אבל חלילה שלא ניכשל. והדברים הללו אמורים גם כן במטבח הביתי הפרטי שלנו. הרבה פעמים אנחנו משאירים אוכל בצורה גלויה בלילה על השיש ולא מכוסה, אוכלים שהם לא מכוסים, חלון פתוח. הרבה פעמים זה יכול להיות שרוצים לאכול במרפסת, וצריך לדעת, אוכלים פתוחים, חובה עלינו לחסות שחלילה לא ניכשל. עצה טובה, אדם שיש לו בבית את הבעיה הזאת, רשתות, או יש מכשיר שקולט החרקים, או הדברה, אחרת זה בעיה. וחלילה, אם אנחנו נכשלים, לא עשינו כלום. התורה כותבת פעמיים, בכל חמישה חומשי תורה, פעמיים, ויתם קדושים לאדוני אלוהיכם. פעם אחת היום בבוקר קראנו בקריאת שמע, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ופעם שנייה, בפרשת שמיני, אחרי שהתורה מונה את הרשימה של כל המאכלות אסורות, העופות הטמאים, אומרת התורה, ונטמאתם בם, ונקדשתם, והייתם קדושים להשם אלוהיכם. ולכן, אם אדם רוצה להקפיד לבני ביתו, שילכו בדרך התורה והמצוות, שפתאום לא יהיה ליבם אטום ולא מבינים את הגמרא, והוא לא מבין למה. צריך להקפיד על הדברים הללו, כל מה שמכניסים הביתה, הכניסו הביתה מוצרים, ממתקים, תודה רבה. מה הכשרות של זה? כל הממתקים, רובם ככולם, מגיעים מארצות ערב, מסין, מטורקיה, אינדונזיה, ריבונו של עולם. מי הכשיר את המפעל? שם זה מפעל של נבלות וטרפות. צריך כשרות חזקה. אני לא אגיד כשרויות, אבל אני רוצה דבר אחד שנצא בעזרת השם היום בזמן הקצר שיש לנו, שלא מכניסים הביתה כל דבר. שואלים, תשאל, גם מבחינת חינוך, אתה מראה לילד, אנחנו לא רצים לאכול כל דבר, קיבלנו, מה הכשרות של זה? הדודה, שהיא שומרת מסורת אולי, עשתה עוגה, נו ואז מה? מה הכשרות של אותה עוגה? מי ניפה קמח? מי יפריש חלה? מה עם הפרודוקטים, החומרי גלם? מה הכשרות שלהם? באיזה תנור? אני אומר, ותדעו לכם, כשהתורה מדברת על מאכלות אסורות, אנחנו חושבים, מדמיינים בראש אולי שרימפסים וכאלה. לא, לא, לא. אם אדם אוכל דבר שהוא לא יודע מה הכשרות שלו, לא יודע אם יפרישו חלה, אם ניפו את הקמח, זה גם כן בכלל מאכלות, תודה רבה, בכלל מאכלות אסורות. ולכן, חברים, אנחנו צריכים לדעת לא כל דבר, ויותר מזה אני רוצה. ברשותכם, בואו לא נהיה תמימים בנושא של כשרות, ומה אני מתכוון? באזור מגורים שלנו, כמעט בכל עיר בישראל, יש סופרים. סופר. הסופר, אני לא מדבר על סופרים חרדים, אני לא מדבר על קצבים, תודה רבה. ההלכה היא ארבע כוסות. אני לא מדבר
אני לא מדבר על קצב שיש לו תעודה של בדץ כזה או אחר שלא נכנס משהו אחר, זה מצוין. אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר בסופרים כמו סופרסל, יוחננוף וכאלה, שיש לו בשר טרי, ואנחנו לא יודעים, יש לו כפור ויש לו טרי. בטרי, אם אין עליו הולוגרמה, אם אין עליו טיקט, וכתוב שם בלורד חלק, אז מה? מי כתב את זה? מי פיקח שזה חלק? המשגיח נמצא אולי שעה ביום במקומות הללו. ולכן, אם אתה מגיע למקום הזה, קונים או כפור עם הטיקט, או טרי עם טיקט, אבל ברגע שזה טרי בצורה ששמו עליו ניילון נצמד בלבד, שמו לי אותו בתוך חמגשית כזאת, קערה, לא לסמוך. אתה רואה אנשים במחלקת בשר, מחלקת בשר נמצאים בדרך כלל בני מיעוטים, או אנשים לצערי הרב שלא שומרי תורה ומצוות. מחללי שבת בפרסיה, מרן נותן להם דין של מומר. עכשיו, אתה רואה אנשים שאומרים לו, תתחן לי קילו ממחפות, תתחן לי קילו חלק, תתחן, סליחה, והוא מתכופף על המקפיא ומוציא גוש בשר ותוכן. מה, כמח תחון תחנת, מה הוא הביא לך? איזה כשרות הוא הביא לך? למי אתה מאמין? ולכן לא להיות תמימים. אנשים מזמינים קטרינג, והם כל מיני בתים. אם הבית הוא אדם שומר תורה ומצוות, ירא שמיים, אתה מכיר אותו, אוכל אצלו, הוא אוכל, זה משהו אחר. אבל אני מדבר באופן, התקשר אל היהודי, שיש לו בשעה טובה, בשמחות אצלכם, יש לו אירוע ברית, הוא הזמין קטרינג. מאיפה הקטרינג? הוא הזמין מהאינטרנט. אמרו לו איזה אחד מומלץ מהאינטרנט. הוא אמר לבעל הקטרינג, אני מבקש הכל בדץ מחפות, בסדר גמור. ומה השאלה? הוא אומר לי, הרב, אל תשאל, ביום שבת אני מקבל, אני שומע, הטלפון שלי היה דלוק, אני שומע צליל של הודעה, אס-אמס. במוצאי שבת אני פותח את הטלפון, מי שלח לי הודעה? בעל הקטרינג. הוא אומר לי, הרב פנחסי, מה אני עושה? אמרתי לו, מה הבעיה? הוא אומר לי, הוא לא שומר שבת. הוא מתקשר לבעל הקטרינג, אומר לו, תגיד לי, אתה שלחת בשבת הודעה? הוא אומר לו, כן, אני לא שומר שבת, לא התחייבתי לך לשמור שבת. אמרתי לו, עד שאתה שואל אותי, שומר שבת, לא שומר שבת, שזה בעיה, משהו אחר. הזמנת בדץ, אמרת לי מחפוד. מי אמר שתקבל? תפסיקו להאמין לכל דבר. אז הוא אמר לך שהוא יבינו, ואז מה? למה אתה, אם יש משגיח, אז אין לי מה לדבר, אין שאלה. אבל ברגע שאין משגיח, אין תעודה, אלה שבבתים, או יש כאלה באזור שכונת הבוחרים, מוכרים בשרים ועופות בלי תעודה בכלל. בלי תעודה. הוא אומר שזה הכל כזה והכל כזה. אם יש תעודה, איך הרשתי? אבל אם אין תעודה, על מי אתה סומך? אסור לנו לבוא ולהאמין לכל דבר. אסור להאמין לכל אחד. אני מגיע לצימר, ובא לצימר עם זקן ארוך, הוא אומר לי, אין לך מה לדאוג במנגל, אתה יכול להשתמש. אז הוא אמר, הרי הוא מזכיר את הצימר, זה רשות הרבים, לכל אחד, כל דכפין. איך אני יכול לסמוך? תחליף רשת. צריך להחליף רשת, אבל לא לסמוך. המנגל עצמו, לפעמים הבשרים נוגעים, אם אתה יכול לעטוף את המסביב, את הסביב בנייר כסף מצוין, אבל אחרת, לא, אין בעיה, אם אתה שם על הרשת שלך וזה לא נוגע בדפנות מסביב, אין בעיה. למשל, כמו אושר עד, רמי לוי מהדרין, שם הם לא יביאו לך בשר כשר, אבל במקומות שיש גם בשר כשר, גם חלק וגם בדץ, צריך זהירות. אני יודע. אז תבוא, לסמוך על אבינו שבשמיים. אנשים אומרים לי, כבוד הרב, אני יכול בעיניים עצומות, חברים, עיניים עצומות זה רק אחרי 120, לא לפני, אין עיניים עצומות. כל דבר לבוא ולשאול. אנשים מתקשרים אליי, הרב, מסעדה פלוני בראש פינה או בדימונה? סליחה, אתה רציני? שאני עכשיו יודע את כל המסעדות, מה אני... אבל משהו אחר, אתה מגיע למסעדה, יש תעודה של הרבנות בתוקף, אתה חייב, זה א' ב', יש שם טלפון של המשגיח, תרים לו טלפון, הוא אמור להיות נאמן, עד אחד נאמן ביסורית, תשאל אותו, בניחותא, לא בצורה, לפעמים הם נפגעים, תשאל אותו, כבוד המשגיח, מה הכשרות של הבשר?
של העופות, מי בישל, מי הדליק ומי הניח, מי שטף את הירק. עכשיו הייתי בקריאת מלאכי בשיעור, מראה לי משגיח, אומר לי הרב, אני דיברתי על הירק, הגוש כתיף, דמיטקר, הגוש כתיף, שחובה לשטוף, ועצה טובה להשרות במים עם סבון 2-3 דקות, חובה. הוא מראה לי חרקים, והוא לא צריך להראות, ראינו את זה במו עינינו, חרקים בירק שנקרא גוש כתיף, שנקרא נקי. למה? זה הרע במיעוטו, אבל בהחלט צריך לשטוף, צריך להשרות במים עם סבון, לא להשתמש ישירות, ודאי, ודאי, אבל יש עליו חותמות, אז יש חותמות. הברוקולי והקרובית, מלא חרקים, מלא, אבל יש עליו חותמות, אז יש, אבל אני מדבר איתכם מהשטח, יש חרקים בעלים הללו, יש דברים שעליהם נאמר, בוא תרמוס כל חייתו יער, מלא. מה צריך לעשות? לפחות אדם שירא לבני ביתו, ירא לנפשו, רוצה להיות קדוש. אני חייב לומר במאמר המוסגר, וזה לא קשור אלינו, אנחנו ערב שבת קדושים, ואיתם קדושים, דבר אל כל ישראל, בהקל זה נאמר, איך יהיו קדושים? אולי גלגולי שלג נראה בפרשה, אולי צומות, תעניות, שום דבר. אתם יודעים איך יהיו קדושים? ואהבת לרעך כמוך, לא תגזול, לא תעשה, לא תשקר, לא תשים גבול רעך. כן, אתה רוצה להיות קדוש? קודם כל זה בן אדם לחברו. תהיה בן אדם. ולמה אני אומר את זה? הרבה פעמים אני אקבל טלפונים, הרב אני מתארח אצל חמי, הוא לא בדיוק שומר, חמותי לא בדיוק, ויש לפעמים... ברור לי שזה מכוונה טובה, אבל פוגעים בהורים, פוגעים בך, חמותך אומרת לך שזה שהיא ניפתה את הקמח. לא, אני לא מאמינה לה. היא קנתה ירק מפוקח, לא, אני לא מאמינה. או שהיא מוצאה, אם היא אומרת, ואת לא יודעת שהיא אישה חלילה שקרנית, תשמחי ותאמיני אחרת. אם אנחנו פוגעים בבן אדם, אז עשינו את העיקר תפל ואת התפל עיקר. צריך זהירות, לא לפגוע. יכול להיות שהכלים לא תבולים. בדיעבד המאכל מותר, כלי לא תבול, זה לא אוסר את המאכל. אבל לבוא ולפגוע בו, אם הבשר כשר ולא חלק, פה אל תאכל, חד משמעי לא לאכול, זה טרף. אבל אם הבשר, הוא אומר לך שהוא קנה חלק, הוא אומר לך שלכבודך הוא קנה מחפות, ואתה יודע שהוא לא אדם שקרן, אתה יכול להאמין לו. רבנות חלק בבשר, אני מעדיף בדצים, אבל בדיעבד זה בסדר. זה בסדר כי כולם נשענים על הצוות של הרבנות הראשית, צוותות. גם השם ישמור אותו, הדוד שלי הרב מוצפי, שהוא יש לו את הכשרות, הוא אף פעם לא יצא לחול, הוא לא יצא מארץ, אבל הוא סומך על הצוות של הרבנות הראשית, יש לו מפקח מטעמו, אותו דבר השם ישמור אותו הרב אלבז, אותו דבר כל הכשרויות שאתם מכירים ורואים בשווקים, זה צוות של הרבנות הראשית. ולכן אם אתה מתארח וחמיך קונה בשר חלק רבנות, חלק חול, אתה יכול לאכול, אין בעיה בדבר הזה. עופות רבנות מהדרין, עופות רבנות, יש שני ליינים, יש מהדרין ויש לא מהדרין. מה זה מהדרין? מהדרין זה אומר שיש להם יותר נהלים ברבנות הראשית, יש להם יותר נהלים למהדרין. ולכן אם אתה קונה עוף רבנות מהדרין, התארחת והעוף רבנות מהדרין, בפרט יש היום כשרויות טובות, יש רבנויות טובות, זה לא טרף. זה לא, אז לא, אז זה לא טרף, המהדרין של הרבנויות זה בסדר. אני לכתחילה קונה בדץ. למה? כי הם בודקים את צומת הגידין, הם בודקים את כל מה שצריך, יותר במיתון, יותר בכוונה, כל מה שצריך. אבל אם התארחת, קיבלת, אברכים התקשרו אליי בערב אחר, קיבלנו עופות רבנות מהדרין, זה יכול להיות אוירבך, זה יכול להיות הרב פנחס כהן בנתיבות, זה יכול להיות... אפשר להשתמש. לא חלילה זה לא טרף ולא לזרוק לפח, וכבר דיבר על זה הרב יצחק יוסף, שהעופות של רבנות מהדרין אפשר לסמוך. ולכן בואו, אני אומר יש חומרה, אבל תארו לכם שאני בא עכשיו ואני פוגע בבעלת הבית, אני פוגע בבעל הבית, אז מה עשינו? מה עשינו בזה? אז עשינו בדיוק, השגנו את המטרה הפוך. עכשיו אם פתחנו את השיעור בנושא של החרקים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, אמן.
אני רואה באת עם הרבה שאלות. מה זה? מה, לא, מה לא לאכול? כן. יש דברים שאנחנו מעדיפים לא להתפשר. לא מהדרין זה יותר גרוע מהרגיל. ולכן, אתה תהיה חכם, תעשה את הקנייה אתה, או תלך איתם לקניות, או לא חסר, אתה לא נראה אדם טיפש חלילה. ולכן, תעשה את זה אתה, אבל תיזהר לא לפגוע, לא לפגוע. לא להיכנס, מה שאפשר לא להיכנס, ולפעמים קלה וחמותה, קלה מחפשת. אני מקבל טלפון עם ערב שבת, הרב חמותי נראה לי. לא, לא לפגוע, והכל בסדר, ואתה מתארח, והכל בסדר. אם אנחנו מדברים על חרקים, ואנחנו בתחילת ימי הקיץ, התבלינים לשמור בקירור, אם אפשר, מקפיא עוד יותר טוב. ישנם דברים שאנחנו קונים בתבזורת, שזה הקשיו, זה בפיצוחים, הפיסטוק, שהרבה פעמים יש לו חור בראש, נמצאים שם חרקים. חובה לפתוח, אפילו שלימדו אותנו לברך על שלם, תפתחו גם בקשו, לפתוח, לא לאכול אותו כמו שהוא, אלא אם כן, כמו שמשווקים בדת צדה החרדית, שהוא סגור, שהם קטנים קטנים, הם סגורים. אחר כך הם גדלים ואז יש חור ושם נכנסים חרקים. יש כאלה קונים קשו בציפוי חלווה, בציפויים כל מיני כאלה. מי ציפה? מי בדק לפני כן? איך אתה אוכל? מה אתה סומך? בואו נצא היום בעזרת השם מחוזקים, אומר רבי יונתן אייבשיץ. הזכרנו את זה לא פעם בשיעורים. אדם שמקבל על עצמו להישמר, להיזהר ממאכלות אסורות, יש לו סייעתא דשמיא שלא ייכשל, שלא ייכשל. אני סיפרתי את זה בנהריה לפני כמה חודשים שהיינו שם. התקשר אל היהודי ומספר, ואולי סיפרתי את זה גם פה, אני לא יודע. הוא אומר שהוא הכין לעצמו כוס קפה. כוס קפה בבוקר, לפנות בוקר הוא קם ותיקין. הוא לוקח את הקפה, מרחק של 5 דקות הליכה לבית הכנסת, הגיע מולו דבור. דבור, זה מהפחד שלו, ואיפן כובע חו, נשפח הקפה. חזר הביתה מהתפילה, דבר ראשון שהוא מכין קפה, הוא פותח את הצנצנת של הסוכר, מלא נמלים. הוא אומר, ברור לי שהיו נמלים בבוקר שהייתי חצי רדום, אבל הקדוש ברוך הוא הציל אותו. ממש ככה, כל חרק, כל נמלה. יש כאלה שיש להם במטבח מלא נמלים. יש. בפרט שמשרים שיריות של סוכר או דברים מתוקים. חברים, אנחנו צריכים להיות ערניים. כל דבר שהוא מחמשת מיני דגן, זה הבורגול, זה החיטה, זה כל אלה, לבדוק לפני הגריסי פנינה, לבדוק לפני השימוש. אתה, לא צריך להטיל הכל על הגברת. אתה בבית, תהיה אחראי, תהיה משגיח כשרות, תסתכל, תבדוק. באורז, 1 קילוגרם סוגת, של סוגת, בדרך כלל נקי. בדרך כלל הוא נקי. לכן, לבדוק אותו, לא צריך לשבת עליו 7 נקיים, אבל צריך לבדוק. תבדוק, תעביר. אני אומר לכם, אני בדידי אבא עובדה, בדקתי ומצאתי חרק, אבל מאז אשתי אומרת לי, זה רק אתה בודק. בכל אופן, מה שאני רוצה לומר, בדרך כלל זה נקי, אבל כן לבדוק. השקי אורז, מי שמשתמש בסקים, הרבה יותר מטולה. נכון, תבואו ותגידו לי, קמח, אתה אומר לנפות קמח. קמח בדרך כלל הוא נקי, לא ראינו, תשאלו בבית, ראיתם תולעים בקמח? לא. אבל במאפיות, בקונדטוריות, בואו תראו שמדובר בכמויות של קמח, מלא חרקים. מלא חרקים, ולכן אל תתפשר במקומות שאתה לא יודע אם ניפו או לא ניפו. יהודי שואל, אם הוא עכשיו עוצר בתחנת רענון, האם הוא יכול לשתות כוס קפה במקום שאין כשרות בכלל? אין כשרות. למה אין להם כשרות? כי הם פתוחים בשבת. צערנו הרב, החלב בישראל הוא חלב ישראל, חלב טהורה מפרה, ולכן הכי פחות זה תנובה לא מהדרין. תנובה לא מהדרין, כתבו הפוסקים, בדיעבד זה בסדר. גם אם היה חילול שבת מסביב, בדיעבד זה לא נאסר. היה הרב מאיר מזוז, השם ישמור אותו, הוא דעתו ועוד פוסקים שזה לא נאסר. ולכן, פה בארץ ישראל אין לי בעיה בדבר הזה,
ואפשר, פולי קפה, אין בישולי גויים, פולי קפה הוא תוכן אותם, מכין לי קפה, אין בעיה. יש לי בעיה בחוץ לארץ, ששם אני לא יודע מה קשרות של הקמח, של החלב. שם החלב אקום, זה בעייתי לגמרי, בפרט בדובאי, אנשים נוסעים לאיחוד האמירויות, שם מצוי גמלים, שם החלב נעקות, מצוי בגלידות, שם אסור לא לגעת. אנשים מתקשרים, הרב, אני נמצא בחוץ לארץ, מה אני יכול לאכול? הבושה וחרפה שהוא מתקשר מחוץ לארץ, מהמלון, מה הוא יכול לאכול. הוא לא, לפני כן הוא בדק את המחירים, בדק את המסלולים, ועכשיו הוא אומר לי, אז מה אני אוכל? מה תאכל? אל תאכל, תשב בבית שלך. מי אמר לך לאכול? אחד מתקשר אליי, חצוף. הרב, אני אברך. הוא מדגיש לי שהוא אברך, חזר על זה שניים מקרא ואחד תרגום שהוא אברך. אמרתי לו, אברך לא נוסע למקומות האלה. ותדעו לכם, בחוץ לארץ, אם המטבח הוא לא ליין של כשר כל השנה, אם הכשירו פסח בדובאי, הכשירו לכם את המטבח, נבלות וטרפות במטבח, זה נבלות וטרפות כל השנה, ברסמי, אלא מה לכבודך הכשירו, מי הכשיר, איך הכשירו. התקשרה גברת מהמלון והתחילה לפקוט, אז מה אני אוכל? אמרתי לה, לחם, לחם במלון את לא יכולה לאכול, ולמה? הרי מרן בקוף י' ב' מקל בפת ישראל, בפרט שזה לא עשרת אמת תשובה. בגלל שיש חומרים שנותנים בתוך הלחם, אנחנו לא סומכים. יש, כן, הייתה לי שיחת זום עם יהודים מפורטוגל, לפני שבוע, אומר לי הרב, שמים שומן מן החי בקמח, ולא להקל בזה. עכשיו התחילה לפקוט, מה אני אוכל? אמרתי לה, תקשיבי, אני אנסה למזער נזקים, תביאי לי את המשגיח. מסכנה, הלכה הבא, התקשרה עוד הפעם, אומרת לי, הרב, אמרו לי בקבלה שהמשגיח נמצא בבריכה עכשיו. חברים, אם זה לא היה מצחיק, זה עצוב. אמיתי, זה עצוב. אני מקווה שהבריכה לא מעורבת, אבל זה עצוב. מי המשגיח, מי הפיקוח, במקומות האלה, חבר'ה, שלחו לי תמונה של השוחט, לא אגיד איפה, הוא השוחט, אחד עם ג'ינס, נראה, לא, אין לי בעיה עם הג'ינס, אבל הוא נראה ממש לא מן היישוב. לך תסמוך עליו איך הוא שחט. אנשים הולכים ואוכלים בבתי חב"ד, חב"ד שלא תבינו, עושים מלאכת קודש, מסירות נפש, באמת, שפו ענק. אבל, אדוני, בית חב"ד, זה לא הלכה למשה מסיני, זה לא הגעת לקודש הקודשים. אין שם ירק מפוקח, אין. יהודי אצלי בקהילה במבשרת, היה בבנקוק, והוא אכל שם, ראה מלא חסות, ירק, הוא אמר לו, איזה יופי, אני הרב שלי תמיד צועק שבחוץ הארץ. אמר לו, לא, בארץ ישראל יש בעיות של חרקים. הוא חושב שזה מצוות התלויות בארץ. בחוץ לארץ אין בעיות. הוא אומר לי, הרב, אנחנו מדברים על השולחן, אני רואה חרק עולה ויורד על החסה. תדעו לכם, זה לא פשוט. בית חב"ד, באמת, כל הכבוד, בכל זאת, זה בית יהודי, נותן הרגשה טובה, אבל מי שחט? לספרדים. הם אומרים שבסדר, יכול להיות, יכול להיות, אבל חובה עלינו לשאול, לבדוק מה הכשרות. גם בבית חב"ד תשאל, תברר, הם לוקחים כסף, אתה יכול לשאול, אתה יכול לברר, זה זכותך המלאה. שחיטת לובביץ' בארץ ישראל, על מה שאני יודע, הם מקפידים על חלק. בחול, על בקר אני מדבר, ודאי, חלק זה רק בבקר, אין בעופות. אבל בחוץ לארץ אני לא יודע, תשאל, תברר. אני אומר, בואו נצא מדבר אחד, לברר, לשאול, לפקוח עין, לא לרוץ ולסמוך, לא לרוץ ולסמוך. אני אומר לכם, אנשים, יותר מדי, אתה הולך לאירוע. אתה הולך לאירוע, שירבו שמחות בישראל. ואני אומר לכם, זה בעיה, בא לאירוע, משקיע עשרות אלפי שקלים, והוא מגיע לפן של הכשרות, הוא אומר, אל תדאג, סגרתי עם בעל האולם, הכל מחבוד. אז סגרת, אבל מי בעל האולם לא שומר תורה ומצוות הרבה פעמים, ועניין רווחי כספי מול עיניו, חד משמעי. ולכן, אתם באים לספר לי שאם נשאר לו בשר מאירוע אחר, הוא לא ידחף את זה? המשגיח אומר, אני לא קשור. המשגיח של האולם אומר, המקום הוא רבנות, אני לא חייב לך מחפוד, לא חייב לך מאדרין, והוא צודק באיזשהו שלב. לכן, חובה, לעניות דעתי, אתה יכול מכספי מעשר. תיקח כמה שקלים, נכון, כמה מאות שקלים,
תיקח מישהו מטעמך שמבין, שמבין, לא העיקר שהוא דתי, חרדי, אברך, שהוא קצת מבין שלא יעבדו עליו, תיקח אותו שיעמוד, זה בדרך כלל צריך להגיע יום לפני מתחילים את ההכנה, שיפקח, שיעמוד, שיראה, שישאל, שיבדוק, כי הרבה פעמים המשגיחים הם בקושי שעתיים ביום, הוא בא כבר אחרי שכבר האוכל מבושל. לכן אתה הולך להאכיל פה אנשים, לפעמים זה 300-400 איש אוכלים על הצוואר שלנו, ולכן חובה, תדעו לכם, לפעמים אנשים, אני לא מבין את זה, אתה רואה אנשים משפצים בית ושם זה מאות אלפי שקלים, משפצים כמו שצריך, פתאום בפתח של הכניסה אתה רואה מזוזה עם סלוטאפ תלויה בקושי. למה? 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 אתה משקעת כל כך הרבה, אתה the best, אז פתאום הגעת למזוזה, נגמר הכסף. זה לא, זה גם חינוך, זה גם חינוך. אדם צריך להראות מה חשוב לו. ותדעו לכם, אני אומר את זה ואמרתי את זה, ברגע שאתה בא ומלמד את הילד שהוא קיבל ממתק בתהילים, קיבל ממתק בבית הכנסת, לבוא ולשאול, לראות את הכשרות, אתה מחנך אותו לדחות סיפוקים. הוא רוצה, נכון, אבל אבא יבדוק, אבא ישאל, הילד יוצא יותר מחונך, יותר ראש בריא. ואם הכשרות לא טובה, תקנה לו ממתק אחר בכשרות טובה, שהוא לא ירגיש שהוא הפסיד. ודאי שלא. הממתקים, יש בהם המון חומרים, המון, שאנחנו לא מבינים בהם. מתחיל מ-E100, נגמר ב-E400. 1,000 האים יש שם על המוצר, והם מסתירים לכם את זה. יש קורקומין, אתם יודעים מה זה קורקומין? זה הצבע הרבה פעמים טבעי, צבע טבעי זה מבעלי חיים. מה הקשות? איזה בעלי חיים? איזה בעלי חיים? ונפסיק, נצא מזה, חבר'ה, יש בדצים על הממתקים, יש כאלה יותר טובים, יש פחות טובים, זה עניין של פיקוח, מי פיקח, מדובר שם במפעלים, עוד הפעם של נבלות וטרפות, זה לא מפעל שהכל מהדרין, רק השאלה איזה מהדרין. ולכן צריכים להיות עינה פקיחה. יש עליו KF, יש עליו מנצ'סטר, יש להם בחוץ לארץ קולות בחלבי. ה-OU מקל באבקת חלב נוכרי בלי לרשום לך על המוצר. באלית אין בעיה. באלית הם לא מכניסים אבקת חלב נוכרי. אבל כל מיני שוקולדים שקונים מהדיוטי פרי, OUD, זה חלבי, מה, הם מקילים בחלב נוכרי, שלפי מרן זה אסור, אז אבקת חלב נוכרי? בשום אופן, הם באים, תבוא ותשאלו אותי, מה הדין, מה הדין, איגוד רבנים, אם כתוב על זה מהדרין ויש, וכתוב על זה ייצור מיוחד, אפשר, אחרת לא כדאי, בפרט בחלבי, בחוץ לארץ, אני מבין, אין חלב ישראל. ואז הם באים ומקילים כדעת הרב משה פיינשטיין. ומן תחר שמי באבקת חלב נוכרי. אנחנו נמצאים בארץ ישראל. בארץ ישראל יש שפע של מוצרים מהדרין. למה שאני אקח עכשיו מוצר מארצות הברית, מחוץ לארץ, שהוא אבקת חלב נוכרי? למה? למה להקל? נכון, יש רבנים שמקילים. כל הכבוד. אבל אני פה בארץ ישראל, אתה רוצה שהבן שלך לא יצא עגל, שהוא ילך בדרך טובה, שהוא יבין את הגמרא, שיבין את הלימוד, בוא תשאל את עצמך, אפשר לסמוך, למה להקל? דבר ששנוי במחלוקת לא מקלים. אנחנו ברוך השם בעידן של שפע מוצרים, שפע מהדרין. אדם שגר באיזה חור זה משהו אחר, אבל אתה גר בארץ ישראל כמו שאמרנו, ולכן לא להקל בזה. עדיף את המנצ'סטר, עדיף. אדם שמגיע למסעדה, לפיצה, פיצה, מה יכול להיות בעיות בפיצה, חברים? בפיצה יש לנו את הגבינה צהובה, יש גבינות צהובות שלא אני אמרתי, הרבנות הראשית, בדץ, שהלכו לשם ומצאו חלב נוכרי. חלב נוכרי, המפקח לא היה שם, לא היה משגיח, אין בכלל פיקוח, קשה להם לפקח על זה, לכן גבינות, איזה, מה קשרות? תשאל את המשגיח, איזה קשרות הגבינה צהובה? תשאל אותו, מי הדליק את התנור? איך אתה מנפה את הקמח? איך אתה מפריש חלה? תשאלו את השאלות. אם יש שם בדץ שאתה סומך, בדץ חזק, בסדר גמור, אז אפשר לסמוך, אפשר להקל. יש לי שאלה. כן. יש לי, הבעיה
לא הבנתי את השאלה. יש שם המבורגר? לא, המסעדה פשרה. זאת אומרת רבנות רגילה. והמבורגר בדץ. רבנות, רבנות על רבנות, גזרה שווה. נשמה טובה. לא, אתה צודק, ואתה צודק כי אתה מדבר בתמימות. אבל יש בדצים, תנו לי לא להזכיר כי אנחנו מוסרטים, ואלו ואלו נשרפים בבית הדשן, שני הבדצים. אבל אני אומר, אני לא רוצה להזכיר שמות. אני מכיר בדצים אצלי ברבנות, שפתאום אני רואה כל מיני בדצים נלווים אלינו, ואני אומר לכם, או יש בדצים שהמשגיח מגיע עשירי קודש, בעשירי לחודש, או משגיח שמגיע פעם בחצי שנה, פעם בחצי שנה, לא רואים אותם, לא שומעים עליהם, ונקראים בדץ. לכן אל תתלהבו מבדץ. אם יש רבנות מקומית מהדרין, ואתה דיברת עם המשגיח וניכר שהוא יודע על הן עליו לב, הוא מבין, אתה שואל אותו שאלות לעניין, והוא עונה לעניין, מצוין. אבל ברגע ש... אני מתכוון, התשובות שלו מספקות אותך, זה בסדר גמור, אבל אחרת לא לסמוך. איך? קופסאות טונה, דיברנו שיעור שלם על זה במוסיוף. הטונה, אנשים טסים לחול ורואים דגי טונה ועושים גזרה שווה. בארץ ישראל הטונה קשר, וחושב שגם שם. יש טונה לא קשרה, ממש דג טונה לא קשר. זה א', ב', ראינו את הסנפיר וקסקסת, אנחנו יודעים שהטונה קשר. פה בארץ ישראל הטונה שמגיע בשימורים, למשל בקשרות OU הם סוברים שטונה אין בו איסור של בישולי גויים. ממילא אין להם בעיה שגוי יעשה שם את הבישול, זה עובר בישול, כיתור, ואז הם סוברים שזה בסדר. אנחנו לא סומכים על זה. טונה, תשאלו אם יש בינינו פה מרוקאים, ומן הסתם יש, אוכלים טונה אדום בליל שבת. זה שולחן מלכים, והטונה לא אוכלים אותו חי, אוכלים אותו מבושל, לכן טונה צריך בישול ישראל. טונה, עוד בעיה בטונה, אני אומר, ה-OU, תיזהרו, לפעמים הטונה שאוספים אותו מן הים, לא רק טונה, עולים שם גם דגים טמאים, צריך מישהו שיפקח על הדברים האלה, בבטן האונייה להוציא את הדגים הטמאים. הרב רובין אמר לי שהוא מעמיד משגיח על הסיפון שהוציא את הדגים הטמאים, שלא יהיה כבוש, כבוש עם דגים טמאים. לא כולם משגיחים על זה, לכן הטונה, קופסאות, לקנות בכשרות. אני רוצה לומר מילה אחת, כן. מצוין. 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 עדה חרדית בישול ישראל, מצוין. עכשיו עברת לבשר. בשר, אם כתוב עליו, דיברתי עם הרמיר סרוטה מהעדה החרדית, הוא אומר לי, אם כתוב חלק בית יוסף על הבשר, אתה יכול להיות רגוע. אם לא כתוב כלום, לא. אם זה קשרות בדת, תלוי איזה חברה, חברת well done, הרב שלמה משה אמר מירושלים, השם ישמעו אותו, יש לו משגיח מטעמו בחברת well done, והוא מקפיד שהכל חלק, לכן זה בסדר. אבל אם אני מגיע לסופר וסתם לקנות עדה חרדית, בגלל שיצא להם שם, הרב עובדיה בזמנו עשה להם לינץ' לפני 50 שנה, אבל הם טוענים שהם שיפרו את זה היום המון, ולכן אפשר לסמוך. דרך אגב, יינות, טעות של אנשים בין יין לבין מיץ ענבים. יין של בדץ, עדה חרדית, אין בו מים בכלל, זה הגפן לכל הדעות. כל הבעיה, אולי מה שהרב עובדיה בזמנו דיבר, זה מיץ ענבים, זה לא יין, ולכן אין בעיה. הפוך, יין תקנה בכשרות גבוהה, בדץ, עדה חרדית תקנה. למה? יין, יש לנו בעיות של תרומות ומעשרות, של אורלה, של חומצה טרטרית, מי שיודע מה זה, ולכן יין תקנה ברמה טובה. אם זה לא בדץ עדה חרדית, בסדר, אתה גם יכול, אבל שיהיה מהדרין. סתם יין OU חוץ לארץ, בלי לא לגעת. לא לגעת. יש היום יקבים, מי שיינן, בדרך כלל זה לא אברכים, זה אנשים שלא שומרי תורה ומצוות. מספיק שהוא ניגש לחבית, הוא בודק את הפיצוץ של היין, והוא אוסר את זה. אני הייתי באיזה יקב בצפון, לא אזכיר את שמו, ובדץ, לא נעים להגיד גם ספרדי. פ-
פתוחים שעה לפני שבת, יקב בוטיק. היינו שם כל המשפחה, סוג של שבת משמחה. הבן שלי בא, אומר לי, אבא, היקב פתוח. מה, עוד שעה שבת? בסדר, אני הולך לראות. לא היה שם, ודאי שלא משגיח, היו שם שתי בחורות לא דתיות, לפי חזות החיצונית, והם נותנים לך ומוזגים ופותחים, ריבונו של עולם. אז היא ראתה שאני לא רוצה לטעום מכלום, אומרת לי, אבא שלי שומר שבת, אם זה מפריע לך. זה מפריע לי שום דבר. איפה המשגיח שלכם? אם אתם פתוחים, איפה המשגיח? לא לרוץ, כל היקבים, יש תעודה, יקבים בוטיק, הכי תיזהרו. בדץ. לא אמרתי אסור, אני אומר תבדקו טוב, תבדקו טוב. אם חילוני שומר, שהוא לא שומר תורה ומצוות, מחלל שבת בפרסיה, יש לו דין של מומר, מרן השולחן ערוך כותב בקוף כף ד' ביורי דעה, שיינו יין נסך. זה לא משנה, מה זה משנה, גבר, מה לאישה? לא, אין הבדל, אישה חייבת בשמירת שבת כמו גבר. ולכן אין הבדל. הפרינגלס, הפרווה, ה-O-U-P, זה פרווה. יש, לא רוצה להזכיר את שמו, איזה רב, שהוא אומר, לא, יש בזה בישולי גויים. כי הרי לוקחים את התפוחי האדמה, עושים מזה עיסה, מבשלים אותו, ואז עושים את הפרינגלס, מי שיודע מה אני אתכוון. יכול להיות שהרכיבים שם, התפוחי האדמה, קודם כל, זה ודאי לא 100%. אבל פרינגלס, מסתכלים על המוצר המוגמר. פרינגלס, אם יבוא אליכם רב חשוב, תיתנו לו פרינגלס? פרינגלס אוכלים אותו בטיול שנתי. אין בזה, וכבר אמר לי את זה הרב עמר, השם ישמור אותו, הרב שלמה משה אמר, הוא אומר לי שהיה בחול, הוא היה בטיסת ביניים בספרד. מה הוא יאכל? ראה פרינגלס. אכל, והוא אמר שאין שום בעיה, זה ממתק. ואין בזה בישולי גויים. דרך אגב, אם אנחנו מסתכלים על המוצר המוגמר, פלאפל, פלאפל זה חומוס. חומוס שעבר בישול, חומוס עולה על שולחן מלכים, היום בכל המסעדות, באולמות יש חומוס. דרך אגב, לכן חשוב לקנות חומוס, לא רבנות, בקשרות בדץ. למה? מצד בישולי גויים בחומוס. לא לקנות רבנות רגילה, אותו דבר סלט חצילים, לקנות בדץ, לא רבנות, זה בישולי גויים. אם זה בדץ כמו של אחלה, שארית ישראל, אין שום בעיה, אין בזה בישולי גויים, הם מקפידים לדעת הספרדים. עכשיו, אדם שואל, פלאפל רבנות, אני יכול לאכול? פלאפל, נכון שזה חומוס, אבל מה המוצר המוגמר? פלאפל. פלאפל, אף פעם לא הייתי בחתונה, לא בבופה, במנה פלאפל. אין פלאפל. פלאפל זה מאכל של עוברי דרכים, של רבנים ביום העצמאות, זה פלאפל. ולכן, אין בזה בישולי גויים. אפשר לסמוך. יש לי בעיה אחרת. בפלאפל, הרבה פעמים, זה בשרי או בחזקת בשרי לפחות. הוא לוקח עם המלקחיים, גם שווארמה יש לו שם, ושניצלים, והוא מתגן באותו דבר, באותו שמן. נכון שכתבתי בספרי הקשרות למעשה להקל, אבל לא במסעדות. מסעדות השמן מלא בשיעורי בשר, וזה בשרי גמור. אני מדבר עכשיו על אם השמן נקי בבית, זה פרווה, אבל בחוץ, זה בשרי, ולכן צריך זהירות. אדם הולך לאולם, אולם שמחות, יש בבופה סיגר עם פרווה, פסטל פרווה, צדיק, אתה לא פרווה. תגנו את זה יחד עם הקובה ויחד עם הסיגר עם הבשרים, והכל ביחד. הרבה פעמים יש שם ממש שיעורי בשר בשמן, כבודו צר לי לאכזב בשרי. כדאי להעיר, אם דיברנו על אולם, רק שאני לא אשכח, הרבה פעמים באולמות היוקרה יותר, יש סלט כבד. סלט כבד, מוציאים אותו בסלטים. כמה בבית אנחנו נזהרים לא לאכול בשר ודגים יחד. אבל הבן אדם מגיע רעב לאולם, וברוך השם לא חוסך שבטו משום סלט, הוא מוריד הכל. אדוני, אתה מזלג שכבודו אוכל את הדג, אתה אוכל את הסלט? כבד, סלט לא בטעם כבד, כבד בשרי. מרן השולחן ערוך פוסק מים אמצעים בין בשר לדגים, חובה, חובה ליטול ידיים. הרב עובדיה סיפר לי, השמה שלו, הרב עובדיה עליו השלום, זכותו תגן עלינו אמן,
שהוא היה מסיים את הדג לאכול בערב שבת, היה ניגש, שוטף ידיים ואומר, מים, אמצעים, חובה. עד כדי כך. למה היום אנחנו לא עושים את זה? היות ואוכלים בסכום, דיבר בזה היעבץ, המורוקציה, דיבר בזה. אז בסדר, אז מקילים כי הידיים נקיות. אבל אדם שאוכל דג מושט ביד, הדגה בידיכם ניתנו, הוא אוכל את הדגה בידיים, אדוני צריך לשטוף ידיים, לא להקל בזה, לשתות משהו, לשטוף את הפה, חד משמעי, כן, כן, חובה. עכשיו, באולם צריך זהירות בדבר הזה, בין בשר לדג. כן. וודקה, בדרך כלל, אם יש איזה אישור רבנות, זה אומר שהאלכוהול שלו הוא לא מיין, זה אלכוהול ניטרלי ואפשר להשתמש. וודקה וודקה כמעט ולא צריך כשרות. וודקה בטעמים, הוודקה בטעמים חייב כשרות. כמו הוואן גוך חייב כשרות. למה? כל דבר שהוא בטעמים, כמו סודה בטעמים, תה בטעמים, קוניאק לא לגעת. בקוניאק מעורב יין, מעורב יין לא לגעת, זה יין נסך. אבל אם זה ללא טעמים, מעיקר הדין אפשר. לגבי הוויסקי, אולי נשאר לי באוטו. הוויסקי של ג'וני ווקר, בדרך כלל כשר ולא צריך עליו כשרות, וזה בסדר גמור. בסוכות, הרבה פעמים תולעים במרק. תולעים במרק. צריך להיזהר. תותים בעייתי. מה לעשות? לצאת. מה הכותרת? מה הכותרת? מה הכותרת? ענייני כשרות. תבורך מפי עליון, בעזרת השם. יהי רצון שלא תצא תקלה תחת ידינו, זכות התורה תגן בעדכם, נשמע ונתבשר בשורות טובות לרפואת הרב ניסים בן אסתר ואברהם בן חמסה, שיהיו בשורות טובות, אורך ימים ושנות חיים. אני יוצא מפה? לא. ענייני כשרות כללי, תרשום ענייני כשרות כללי. מצוין. אמן, בשלום, בידיים מלאות.